שלום לכל נשות מעלות בקודש. אני רוצה לתמצת איזשהו רעיון שהוא נושא לשיעור שלם, אבל ננסה להגיד אותו בקצרה, משהו שמחבר בין פרשת השבוע שלנו, פרשת ואתחנן, לבין תשעה באב. בפרשת ואתחנן אנחנו קוראים את 10 הדיברות בפעם השנייה. הפעם הראשונה הייתה בפרשת יתרו, בספר שמות, והפעם השנייה בספר דברים בפרשת ואתחנן. והגמרא במסכת בבא קמא עומדת על כך שיש הבדל, יש כמה הבדלים בין הלוחות הראשונים ללוחות השניים. כך הגמרא בעצם מבינה שמה שהיה כתוב בפרשת ואתחנן זה מה שהיה כתוב על הלוחות הראשונים, והלוחות השניים שמשה רבנו ירד איתם בפעם השלישית שהוא ירד מהר סיני ביום הכיפורים, מה שהיה כתוב עליהם זה מה שכתוב בפרשת ואתחנן. ויש שם כמה הבדלים בין הלוחות הראשונים לשניים, ואחד ההבדלים זה שבמצוות כיבוד אב ואם, בלוחות השניים כתוב למען ייטב לך והארכת ימים. ומה שמשמעותי בתוספת הזאת של המילים זה שהאות ט' מופיעה בלוחות השניים ולא מופיעה בלוחות הראשונים. בכל 10 הדיברות בפרשת יתרו האות ט' לא מופיעה, ורק כאן. ועל הדבר הזה אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, שואל שם רבי חנינא בן עגיל את רבי חייא בר אבא, למה בדיברות הראשונות לא נאמר בהם טוב ובדיברות האחרונות נאמר בהם טוב? ואז הוא אמר לו, בשם שמואל בר נחום וכו', הועיל וסופן להשתבר. וכי סופן להשתבר מה יביא? אמר רב אשי חס ושלום פסקה טובה מישראל. כלומר, הלוחות הראשונים הייתה להם מעלה גדולה מאוד, בצורה כזאת שאם היה בהם אור חזק מדי והאור הרוחני שלהם היה נשבר, אז זה היה גורם לשבר גדול מדי. אם היה כתוב את האות ט' שמסמלת את המילה טוב בלוחות הראשונים, והלוחות היו נשברים, אז חס ושלום הטובה הייתה פוסקת מעם ישראל. דווקא הלוחות השניים שהם באו אחרי השבר, שהם אלו שמייצגים את היכולת של עם ישראל לעבוד את השם גם מתוך נפילות, מתוך זה שחוטאים והשם סולח, ומערכת יחסים כזאת של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא, שהיא לא מערכת יחסים של משהו מושלם, אלא מערכת יחסים שיש בה עליות וירידות, יש התקרבות והתרחקות, משהו שהרבה יותר מותאם לעבודת השם שלנו. דווקא שם כתוב את האות ט'. האות ט' שמבטאת את הטוב, היא מופיעה דווקא בצורה הזאת המורכבת, דווקא בלוחות השניים. הגמרא שם ממשיכה ואומרת שהאות ט', אם אדם חולם חלום ורואה את האות ט' בחלום, זה סימן יפה לו, זה סימן טוב. ולמה? והגמרא שם מחפשת איך האות ט' מבטאת דברים טובים. הרי יש לנו גם פסוק בישעיהו שמבטא פורענות מאוד גדולה, ושם כתוב על ירושלים, ותיתתיה במטאטא השמד. כמה אות ט' יש ותיתתיה במטאטא השמד. כל הט' הזה הוא כל כך רע. זה ט' של טיטור, של להביא משהו מאוד מאוד לא טוב לעם ישראל. והיא מנסה להביא מקום אחר, שבמגילת איכה, בפרק הראשון כתוב טומאתה בשוליה. הרי מגילת איכה מסודרת לפי א' ב', 4 הפרקים הראשונים. ובפרק הראשון כתוב טומאתה בשוליה, זה גם לא טוב, זה מבטא טומאה. או הפרק השני כתוב טבעו בארץ שעריה,
שזה גם לא טוב שהשערים של ירושלים טובים בארץ. אבל הגמרא שם ממשיכה ואומרת שמהפרק השלישי, ובעצם הפרק הרביעי הוא זה שהיה בגרסה המקורית של מגילת איכה, שם כתוב טובים. אמנם זה פסוק מורכב, טובים היו חללי חרב מחללי רעב, אבל האות ט' בפרק ד' במגילת איכה היא משמשת למילה טוב, טובים. ונשלים את הרעיון הזה ממש בקצרה, אני מקווה שזה יהיה מובן למרות שאני מקצר פה מאוד שיעור שלם, מגילת איכה נכתבה פעמיים על ידי ירמיהו הנביא. בפעם הראשונה שהיא נכתבת, המלך יהויקים שורף את המגילה. ושם היו 3 פרקים, פרק א', פרק ב' ופרק ד'. ואחרי שהוא שורף את המגילה, כי לא מצא חן בעיניו כל נבואות הפורענות של ירמיהו, אז ירמיהו הנביא כותב את המגילה מחדש ומוסיף את פרק ג'. פרק ג' לעומת פרקים א', ב' וד' שהם מסודרים לפי א', ב', פסוק אחד לכל אות, פרק ג' יש בו 3 פסוקים לכל אות. ושם יש 3 פסוקים עם האות ט'. טוב השם לכל, לנפש תדרשנו. טוב לגבר כי ישאול בנעוריו. יש שם 3 פעמים את האות ט' לטובה. כשירמיהו הנביא כותב מחדש את מגילת איכה, הוא בעצם אומר, נכון זה נשרף, כמו שלוחות הראשונים נשברו. אבל הפעם השנייה תהיה יותר טובה. זה נכון שהפרק הראשון והפרק השני הם היו לא טובים. בית ראשון, בית שני, נחרבו. אבל לפני שאנחנו עוברים לפרק ד', כלומר לבית השלישי, יש כאן הרבה מאוד טוב שייכנס. איך יבוא טוב? אנחנו עברנו גלות כל כך קשה וכל כך הרבה צרות, אנחנו עדיין ככה בימים מורכבים, ובכל זאת, אחרי השבר מגיע טוב מאוד מאוד גדול. ואת זה אנחנו לומדים מהאות ט' של ט' באב. חודש אב בפוטנציאל שלו הוא חודש גדול מאוד. והאות ט' מבטאת את הטוב העצום שטמון בתוך תשעה באב. ודווקא מתוך השבר הגדול של תשעה באב, דווקא מתוכו אנחנו מצפים לצמיחה גדולה מאוד, ולישועות גדולות, ולגאולה. אז בעזרת השם, עם ישראל מתחזק. השנה מתוך שבר גדול בשמחת תורה, עם ישראל התעורר להרבה עוצמות. וגם מתוך השבר הגדול של חורבנות בתי המקדש שלנו, אנחנו אחרי סיבוב ארוך בגלות, אנחנו צומחים ומתקרבים ממש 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 לבניין בית המקדש. וגם בחיים הפרטיים שלנו, משברים שלנו מצמיחים אותנו. ככה אנחנו גדלים, נשברים ומתאחים מחדש למקום טוב יותר. אז שיהיה לנו טוב, הרבה מאוד טוב, גם בתשעה באב הזה, שנזכה שהוא יהיה יום טוב. לזה אנחנו מצפים. אז להתראות.